יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות בבתים בחצרות יש צבעים קווים צורות יש אוויר חדש לנשום גם בלב שלי פתאום נפתחים החדרים וכמעט מיליון שירים ללמוד קרוב ולהגיע רחוק שלך קיבלנו על עצמנו לכוון גבוה בכל התחומים יש לי יכולות ואני הולכת להגיע רחוק יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות הלימוד קרוב מאפשר לבת לחוות את מה שהיא חווה בבית, עם ההורים, עם האחים, בתא המשפחתי המיוחד שלה, להגיע בבוקר עם המטען שיש לבית ולהביא את הבית לאולפנה, ולחזור אחרי צהריים ולקחת את האולפנה ולהכניס אותה הביתה. מה שאומר שהבת יוכל להישאר בבית שלה, עם ההורים שלה, אבל להיות במקום מאוד מאוד משמעותי, בנוסף בחיים שלה. זה ממש השלמה לקו של הבית, כשאנחנו מרגישים שממשיכים את מה שאנחנו מחנכים בבית, גם באולפנה, מה יכול להיות יותר טוב מזה? חדש לנשום, גם בלב שלי פתאום נפתחים החדרים וכמעט מיליון שירים יש אפשרות לבוא תמיד, ותמיד יש אוזן קשבת תחושה של הבנות שזה כמו אימא, זה כמו אחות גדולה שאפשר תמיד לפנות ולהתייעץ לקחנו על עצמנו באולפנה להתייחס לגיל המיוחד הזה של החטיבה כל יחידה נפרדת ולתת להם את המענה המיוחד המתאים לגיל הזה לשלב הזה של בין להיות קטנה לבין להיות בוגרת. אני ממש רואה שהמורות מאוהבות אותנו ומסורות אלינו, ושהן באמת מעריכות אותנו. כל בת עוברת כאן 8 שעות. ב8 שעות האלה יש הרבה הרבה לימודים, הרבה הרבה מקצועות, אבל גם הרבה הרבה תוכן והרבה הרבה משמעות. ואנחנו מנסים בכל דבר שאנחנו עושים, לעשות אותו הכי טוב שאפשר. אנחנו חושבים יחד עם כל תלמידה על איזושהי מטרה שאנחנו עוזרים לה, כל הצוות יחד, להגיע למטרה הזאת, לכבוש אותה ועוד מטרה. יש פה הרבה פעילויות שמגבשות בין כל הבנות. אם זה בנות גדולות ובנות קטנות ושהשמיניסטיות חלקם מדריכות של הבנות. יש פה המון סגנונות של בנות שאפשר להתחבר אליהן. במרכז אלמה כל הבנות באולפנה, מכיתה ז' ועד כיתה י"ב, יכולות להגיע לכאן ולפתח את הכישורים שלהם. אני מרגישה שהמקום ממש נותן לי להתחבר לעצמי ולאומנות שבי. אפשר לחשוב תוך כדי איך מה שלמדנו ולהפנים וליישב את זה כזה בנשמה. להגיע למקום הכל כך קסום הזה וכל כך מיוחד ולתת לנשמה שלך קצת מרגוע וקצת הזדמנות לפרוץ קדימה. יש תוכנית של בית מדרש באולפנה, זה פעם בשבועיים ביום חמישי, נשארים אחרי הלימודים. עם כל הלימודים שיש פה, אפשר להעמיק יותר, אני יכולה להגדיל את עצמי מבחינה תורנית. מדבר אליך דיבורים פשוטים, מדבר אליך מעומקי מעמקים, כשנשמה זורקת אור, ערפל למוג החור. כל בוקר ישנו סדר בוקר, איש צוות אחר, מלמד את הבנות שרוצות לפתוח את הבוקר ברבע שעה 20 דקות של לימוד תורה. ישנה פה תוכנית של התנדבות קבועה לפי שכבות, במקומות קבועים, בבתי חולים, בבתי אבות, בבתי ספר חילוניים, בכל מיני מסגרות על מנת לייצר לבנות את המסגרת של נתינה. אנחנו הולכות לתת את זה לחיילים, כדי להביע את ערכתנו אליהם. כשפגשתי את הבנות בתחילת שנה, אמרתי להם שאני לא מסתכלת עליהם כאן ועכשיו, כשהם ככה בנות צעירות. אני באמת מצליחה לדמיין אותם כמה שנים קדימה. זה מאוד מאוד מרגש אותי, וזה מכוון לי את ההתייחסות הכי אנוכית שלי אליהם. אני אישית, ברור לי שבזכות האולפנה אני מה שאני, גם בזכות המורים פה, המורות באמת.